איך שלא הבנת אותו, הוא טעה. יש פה פרק שלם שמוקדש לה, אני חושב, משמע ניקיון. אני בעיקרון מה עשיתי? לקחתי את כל הנושאים, אמרתי לכם, שמכל האחרים אמרו שאי אפשר לחקור מפה ואילך, והכנסתי לספר. כל הנושאים שאמרו זה אין תשובה, אז הנה שמתי פה את השאלה, הסברתי ואת התשובה. כל הנושאים. כל מה שכתוב באשלב, נגיד, אסור לנו לחקור את מהותו, אז אני לא, אז רק זה מה שחקרתי, כל השאר לא מעניין, זה הדבר היחיד שיש בספר. למה הוא אומר שאסור לחקור את המהות? לא מתעסקים במהות. למה יש משוגעים בעולם? לא, למה? כי תראה, כי הוא היה נוכל, מנוול, רשע. למה הוא רצה לשלוק לרשע? הוא היה רשע, מושחת, פושע. רק שהוא הבין, למה? הוא היה מושחת, פושע, הבין, שקרן, טיפש, במזיד, בכוונה, רצה לגרום לך רע, אמר איך נעשה לך רע? בוא נגיד לו שאסור. מה יצא לו מזה? שהוא נהנה שאת סובלת. הוא אמר, מה, נעשה שהעולם יהיה טוב? בוא נעשה שיהיה רע. אבל הוא שיקר. מה היה האינטרס של משה לשקר? להגיד שהוא דיבר עם אלוהים כשהוא לא דיבר איתו, מה היה האינטרס? הוא רצה לעשות לאנשים רע. תראי מה, כבר 3,000 שנה אנשים סובלים בגללו, אתה לא חושב את זה? הדתיים 3,000 שנה סובלים בגלל איזה אחד פושע שהעיז לשקר. הרי והוא אמר לו שהוא לא ראה את אלוהים, אז למה אתה מדבר משום לא ראית אותו? הוא פושטק. וחזל, וכל החזל. הם אדם משוגעים, אז מי כולם משוגעים שקרנים? כולם משוגעים שקרנים. אמרו, אם תמצא שקר אחד, כל התורה כולה לא... אז הנה, נכון, אבל יש הרבה שקרים, שקר אחד יש הרבה שקרים. מהפרק הראשון, נכון, הכל שקרים. כל התורה זה שקרים, מהפסוק הראשון, נכון, הכל שקרים. אתה יודע מה אני מרגיש? שכל אחד בתוך, כאילו, את הסכים לתם המחשב, כאילו, מה, אני לא הולך להזמין, זה גדר תורה. בואו נמשיך, ועל ידי...